אני רוצה לספר על קורס של אפרת וולפסון, קוראים לו מועדון התשוקה. יש לה כל מיני סוגים של קורסים. אפרת וולפסון היא אישה שהייתה בעבר במערכת יחסים אלימה, ממש נוראית, עם מיניות מתה, והתהליך שהיא עברה עם עצמה הוא כל כך מדהים, שאמרתי, אם היא עברה כזה דבר, אז כל המלצה שלה בהקשר הזה היא שווה זהב. ונרשמתי לקורס, ואני אגיד רגע באופן רחב, שהיא מתייחסת למיניות בצורה מאוד מאוד הוליסטית. היא לא עכשיו באה לתת טכניקות, היא גם, אבל בעיקר היא מתחילה משלבים הרבה יותר ראשוניים של האופן שבו מיניות מתחברת לכל אספקט כמעט אחר בחיים, ושיש השפעה הדדית על הדברים. ככל שאנחנו יותר בריאים וקשובים לעצמנו בעוד מקומות בחיים ונכונים לראות את עצמנו שם, אז גם המיניות משתפרת, וככל שהמיניות משתפרת זה מכניס חיות. היא קוראת למיניות אנרגיית חיים. ויש, כשאנחנו בדיכאון או מבואסים, אנחנו לא חרמנים, לא בא לנו, וזה לא סתם. וכשאנחנו באנרגיות גבוהות, הרבה יותר בא לנו, וזה לא סתם. זה לא סתם עניין טכני, או זה לא סתם עונג שטוח. מיניות זה דבר שקשור לחיבור בין אישי, זה דבר שקשור לחיוניות, וזה דבר שקשור גם ליכולת להיות בתקשורת כנה, גם עם עצמנו וגם עם הפרטנר או הפרטנרית שלנו. וכדי להגיע למצב שבו המיניות שלנו היא פורחת, אנחנו צריכים לעבור דרך הרבה מאוד קירות, שכדי לעבור אותם צריך אומץ. ואם רוצים מיניות טובה צריך להיות אמיצים בדרך, ולהיות אמיצים דורש קודם כל להכיר בפחדים שלנו ובבושות שלנו. נולדנו לתרבות שמלמדת אותנו להתבייש בהמון המון דברים, להתבייש בכאבים שלנו, להתבייש להגיד מה לא נעים לנו ומה כן נעים לנו, להתבייש להתענג, להתבייש לבקש, להתבייש בגוף שלנו, להתבייש לבקש לעצור, להתבייש ולפחד כל הזמן, ובתוך מיניות גם יש המון המון מודלים שאנחנו מנסים לחקות אותם, זה גם מאוד משפיע. אז בשביל לשפר את המיניות היא מצליחה לגעת, מצד אחד זה קורס שהוא רימוט, לוקחים אותו, יש פשוט סרטונים, ויש פעם בשבועיים מפגש חי שבו גם מבטאים ומדברים על הדברים וזה, אני מאוד אוהבת את הפורמט הזה. והיא מתחילה בגוף, קודם כל ברגע איך אנחנו מנהלים את החיים שלנו מבחינה של ספורט, של תזונה, של שינה, דברים כאלה שמשפיעים על ההורמונים שלנו, וזה משמעותי. והיא ממשיכה לעשות שלום עם עצמנו, זה פרק שלם שזה ממש כאילו סקשן של איך אנחנו יכולים לאהוב את עצמנו קודם כל באופן עמוק, ויש גם איזו אפליקציה שאני משתמשת בה שקוראים לה Think Up, שאני יכולה אחר כך לכתוב פה בצ'אט, שמקליטים לעצמנו אמונות שליליות ששמנו לב שיש לנו, ואמונות שליליות בהקשר של מיניות זה גם לגבי עצמנו, דברים שאנחנו מאמינים לגבי עצמנו שהם שליליים, דברים שאנחנו מאמינים לגבי מין, סקס שזה שלילי, ודברים שאנחנו מאמינים לגבי המין השני, כאילו אם אני אישה אז איזה אמונות יש לי על גברים, אם אני גבר איזה אמונות יש לי על נשים, וזה יכול להיות גם לגבי אנשים ספציפיים שהם הפרטנרים שלנו, איזה אמונות יש לי לגבי בן או בת הזוג שלי, או לגבי סטוצים, או לגבי כל מיני דברים כאלה. אז לשים לב מה האמונות, ויש גם תהליך ארוך של איך אפשר לזהות אותם וזה, ואז להקליט לעצמנו את האמונות ההפוכות שאנחנו חושבים שהן סביר שהן נכונות לא פחות, ואנחנו מתחילים לעגן במציאות את האמונות האלה על ידי זה שאנחנו שמים לב להוכחות בשטח למתי הן נכונות. לא מספיק רק להגיד לעצמי, להקליט עצמי ולשמוע כל יום להתענג זה דבר נהדר, זה לא מספיק, אני צריכה לנסות למצוא את המקומות בחיים שזה מוכיח את עצמו, ואז לזהות אותם ולאט לאט ככה זה מתחזק. אז זה דבר אחד שעושים בשלב הזה נגיד של לעשות שלום עם עצמנו עמוק, ויש עוד המון דברים שם, אני רק נותנת טעימה, והסקשן
האחרון הוא בתוך התקשורת הזוגית הלא מינית בכלל. אני חושבת אני לא זוכרת את הסדר, אם קודם זה התקשורת המינית או קודם הלא מינית, אני חושבת שקודם זה הלא, כי זה בכלל, שיהיה אמון מספיק גדול בתוך התקשורת, שיהיה אפשר להביע פגיעות וכולי, ואחר כך בסוף זה איך אפשר להתאמן בתוך מיניות ספציפית על כל הדברים האלה, איזה תרגילים אפשר לעשות ביחד, ואיך אפשר גם להכיר את הגוף אחד של השני, ומה עושה לנו נעים ומה לא עושה לנו נעים, ואיזה דרכים יש לחקור את זה ביחד, שזה כבר ממש שיח שהוא יותר צולל לתוך סקס באופן ישיר, וכמובן שגם בשלב של הריפוי עם עצמנו, אז יש גם להכיר את הגוף של עצמנו, ולחקור אותו עם עצמנו, ולדעת לענג את עצמנו גם לבד, באופן שהוא יותר מעודן ומדויק ממה שאנחנו רגילים עד עכשיו. אז זה עובר, כמו שאתם רואים, דרך הרבה מאוד שלבים, ולא עושה הנחות, והיא מקסימה ומעוררת השראה, וגם יש קהילה ענקית של נשים בעולם שעברו את הקורס הזה, אז יש קהילת תמיכה מאוד מאוד גדולה, ואני מזהה כמה שטוב זה עשה לי, כאילו הייתי מאוד מאוד חסומה, מאוד, והיום אני לא, גם יש לי את האזורים של הכאב שלי, נועם יודע, אבל אני מעלה אותם ואני מתפתחת שם כל הזמן, והיכולת של בכלל להציף אותם ולזהות אותם היא גם כתוצאה מהקורס, אז אני מאוד ממליצה, אני אשלח את הקישור, ובכל מקרה גם מעלה תכנים חינמים בעמוד פייסבוק שלה שאתם יכולים להתרשם ולהרגיש אותה ולראות אם אתם מתחברים אליה. אז קוראים לה אפרת וולפסון, ואני אפתח לשאלות. טוב, אז גם זה ממש מעניין. סליחה שאני תמיד תופסת את השאלה הראשונה, אבל... מוזמנת, לא צריכה להתרסן. הכל נורא מעניין. מעניין אותי, זאת אומרת, את תיארת את זה בצורה מאוד ומפורטת, את משאירה בצ'אט, אני מבינה, אז אני אוכל גם להתרשם בעצמי. אבל מעניין אותי אם כל חיינו בעצם, כמו שאת אומרת, לימדו אותנו שזה משהו שהוא מביך, ואנחנו צריכים מאוד מאוד בפרטיות, ולא לדבר על זה, וכל מיני כאלה. שבכלל אני לא מצליחה להבין את זה, אבל לא משנה, זה השלב בחיים שלי. אבל את שמת לב שבסדנה עצמה היה איזשהו תהליך של פתיחות של הבנות, או שזה בעצם, למה הנחתי שזה רק בנות? זה רק בנות? זה רק בנות, יש לה קורסים גם לבנים, כאילו היא עושה הבחנה שם, זה אני חושבת שיש סיבה. אז יש איזשהו תהליך שגורם לפתיחות של לדבר על זה, ממש הכי פתוח? כן, כמובן את לא חייבת לשתף אחרות בתהליך שלך, אבל יש לזה מרחב פשוט, היא פותחת מרחב גם בפגישות לייב וגם בעמוד פייסבוק, והיא מגיבה ואחרות מגיבות, ויש התייעצויות מאוד, מאוד אישיות, מאוד יפות, בכנות שלא רגילים אליה, בשיח המיני הרווח, אז זה מאוד מקל על התהליך הזה, אבל בסוף את רוב התהליך את צריכה לבוא נכונה להתמסר, ולחצות פחדים, בסוף זה תהליך אישי, עם כל הרצון שלהם לעזור.